לצופים וגם למאזינים. אנחנו היום מתחילים בעזרת השם לעסוק בהלכות שבת. בדרך כלל כשאומרים הלכות, הדברים באים להוליך אותנו בדרך שהיא קבועה, שנסללה עבורנו או על ידי הקדוש ברוך הוא כל יכול, או על ידי חכמי ישראל לדורותיהם. חכמנו קבעו שאת השבת צריך להכין, על פי מה שכתוב בתורה, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו. יום שישי מכין לשבת. השבת עצמה, המלאכה נעשית מאליה. ששת ימים תעשה מלאכה, כאילו שכבר המלאכה כבר גמורה. הראש שקט, הראש שלב, כל מלאכתנו כבר נעשתה, אנחנו פנויים אך ורק לשם קדושת השבת. איך מכינים את השבת? אומרת לנו הגמרא, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. מצד שני, לימדו אותנו רבותינו, מזונותיו של אדם קצובין לו מתשרי עד תשרי חוץ מתשרי. זאת אומרת, המזונות של האדם קבועים, קצובים לו, מחודש תשרי, ראש השנה, עד חודש תשרי הבא, לשנה אחרת, המזונות נקצבים לו מהשמיים כמה הוא ירוויח. חוץ מארבעה דברים שהראשי תיבות שלהם תשרי. ארבעת הדברים הם תלמוד תורה, שבתות, ראשי חודשים, וימים טובים, שזה הראשי תיבות תשרי. אני לומד מכאן שההוצאות לשבת הם מחוץ למסגרת התקציב. התקציב נקבע אומנם על כל השנה, אבל אפשר לבזבז לשבת יותר. עלול ללמוד מכאן אדם ללכת ולעשות כל מיני דברים שאינם הגונים, שאינם ישרים. הוא לא יכול הרבה, מזונותיו מאוד מאוד מצומצמים, פרנסתו קשה, והוא הולך ולוקח ולוקח, והוא אומר בפירוש, השבת זה מחוץ התקציב, עובר שבוע כבר לא נשאר לו מה לאכול. זו הנהגה לא נכונה. יש עוד מאמר רבותינו, שהוא גם כן מתאה קצת, לבו עליי ואני פורע. מי נקרא המלווה הישר וההגון? זה שלוקח הלוואה ויודע מהיכן להחזיר. זה שיודע בעוד זמן מסוים יהיה באפשרותי בעזרת השם להשיב את ההלוואה לבעליה. אבל מי שלוקח הלוואה ולא יודע מהיכן תגיע אליו האפשרות להשיב את ההלוואה, חלילה חלילה הוא נכנס בגדר של רשע. שעליו נאמר, לווה רשע ולא ישלם. וצדיק חונן ונותן, הקדוש ברוך הוא שהוא צדיקו של עולם, מחזיר את ההלוואה, שהרי המלווה התכוון לשם שמיים, לקיים מצווה גמילות חסדים. לא ייתכן שהכוונה הטובה שלו תגרום לו נזק. בורא עולם מחזיר לו. יש לו דרכים לבורא העולם איך להשיב למלווה את עבדתו. אבל הלווה הוא כלול באותו גדר נורא, לווה רשע ולא ישלם. זאת אומרת, אין לנו הבדל בין אם הוא לווה מקרן גמילות חסדים, מעמותה שגומלת חסד בהלוואות כספיות, לבין אדם שלוקח הלוואה מחברו, הוא אומר לו לזמן קצר, והזמן הקצר הפך להיות שמיטה שהוא כבר לא משלם לגמרי. וזה נקרא לווה רשע ולא ישלם. אם כך, מה הפירוש לבוא עליי ואני פורע? האם אין הכוונה שמי שאין לו שיקח הלוואה אפילו אם הוא לא יודע מאיכן להחזיר? ולזה התשובה מאוד ברורה. מי שלא יודע מאיכן הוא יחזיר, אסור לו ליטול לקבל הלוואה ממי שרוצה לתת לו בתור הלוואה. אם רוצה לתת לו צדקה, אין מניעה. לקבל צדקה מותר, אבל כשהוא מקבל הלוואה,
הכוונה היא להחזיר. לכן צריך להסביר מה זה לב הוא עליי ואני פורע. כדי להבין את זה, נקדים הקדמה קצרה במשל נאה. מספרים, היו היה איש עשיר ונכבד. העשיר הנכבד הזה היו לו שני בנים. בן אחד שמזלו על לא יעלה. בכל מה שהוא נוגע הופך להיות זהב. הבן השני ויחנו בחסרות. כל מה שהוא נוגע מפסיד. עד שהאבא עצר אותו, אמר לו יותר אל תתעסק בשום עסק. כמה אתה זקוק לפרנסת בני ביתך? בן פורת יוסף משפחה גדולה. 10,000 שקל בחודש. אני אפרנס אותך. אני אדאג לשלוח לך מדי חודש שיהיה לך 10,000 שקל. לימים, האבא יש לו בת נוספת והגיע זמן חופתה. הוא שולח הזמנה לבן הבכור, הבן המוצלח, וכותב לו, בני היקר, הגיע עד דודים, אנחנו מחתנים את ביתנו ברוך השם, כמובן בלעדיכם השמחה לא תהיה שלמה, אנא, בוא, יחד עם כל מיני משפחתך, תבואו, תקנו בגדים נעים לכבוד החופה, כל מה שתעשו לכבודי, אשלם לכם, אפרע לכם, עד סוף הפרוטה האחרונה. בשורה האחרונה, אנא, אל תשכח גם את אחיך הצעיר, תועיל בטובך להביא אותו ביחד איתך. המכתב הסתיים בברכות ויחולים, הגיע המכתב אל הבן, וכנראה כמה שיש כסף רוצים עוד. הוא ראה את השורה, כל מה שתעשה לכבודי, אני אשלם ואני אפרע עד סוף פרוטה האחרונה. יפה מאוד, הוא קיבל צ'ק פתוח. הוא יכול לרשום בו כל סכום שהוא רוצה. הוא הלך יחד עם רעייתו. שבע חליפות סמלות, 7 מיני תכשיטים, 7 נעליים, וכן על זה הדרך, כדי שיהיה במשך 7 ימי החופה לכבד את החתן והכלה. אחרי שברוך השם הצטיידו כמו שצריך, יום לפני החופה סחרו עגלה ויצאו לדרך. ביציאה מהעיר הוא נזכר, אוי, אבא ביקש שאני אביא גם את אחי. הוא מבקש מהעגלון, בבקשה תחזור, בוא ניקח גם את אחי. הוא מגיע לבית של אחיו, דופק בדלת בתקיפות, בואו מהר מהר, מחר יש חתונה לאחותינו, מהר מהר תעלו לעגלה. הם לא היו מלובשים כמו שצריך, לא התכוננו, לא ידעו, אבל מרוב שהוא הפחיד אותם והבהיל אותם מהר מהר, הם עלו כמו שהם. לאחד הייתה חסרה נעל, לאחד הבגד היה קרוע, לאחד הכיפה שלו עמדה עקום, כל אחד בצורה אחרת. הם נכנסו לעגלה, כעבור שעות אחדות הגיעו אל העיר של האבא, והאבא יודע, הוא יוצא לקראתם, מי רואה את האיש העשיר והנכבד יוצא ולא מתלווה אליו, התלוו אליו כל נכבדי העיר. מגיע אל העגלה, העגלה עוצרת, יורד הבן העשיר, לבוש כיאה לעשיר, לבוש מחלצות, האבא מתגאה, מציג אותו בפני החברים, ראשי הקהל, תכירו, זה בני הבכור. אחרי רגע נפתחת העגלה מצד שני, רוצה לצאת הבן השני, האבא ראה את המצב שהוא נראה, עצר מיד, אמר לכל החברים, תסלחו לי, אמר לבן שלו, אנא תלווה אותם הביתה, אני רגע אחד רוצה לעלות לעגלה, יש לי פה משהו לסדר בעיר. סגר את הדלת של הבן, השאיר את כל המשפחה של הבן הצעיר בתוך העגלה, אמר לעגלון מיד, סע, אל תעמוד. שואל העגלון לאן? אומר לו, אני אכוון אותך. לוקח אותו ימינה, שמאלה, הגיעו לאיזו חנות כלבו. יש בה מכל טוב שבעולם. מכף רגל ועד ראש. כל דבר שרוצים יש שם. הוריד את כל בני משפחת הבן הצעיר, ואז הוא ראה כמה בושה גדולה הייתה נגרמת לו, אם הם היו יורדים ליד כל בני הקהילה. כך מתנהגים? מיד הכניס את כולם לחנות, הלביש את כולם, יצאו כולם חדשים.
וכמובן קנה להם עוד שניים שלושה דברים כדי שיהיה להם להחלפה. את הבגדים הישנים זרקו מיד לפח, חזרו עם העגלה, כמובן כל המכובדים היו כבר בבית, ואז הוא אומר להם, תכירו, זה בני השני, כעת זה כבר מכובד. אבא שמר את הדברים בליבו. עברו שבעת ימי החופה ברוב פאר והדר, בשמחה ובטוב לבב, אף אחד לא נתן שהשמחה חס ושלום תיפגם. ביום השביעי ניגש הבן הבכור, אבא, אתה יודע שיש לי עסקים גדולים, סגרתי את כל העסקים, התבטלתי כדי לקיים את רצונך. ביקשת ממני שאני אבוא, ואני סגרתי את כל העניינים למשך שבעה ימים. אנא, אני רוצה לחזור. אומר לו, אבא, תחזור, וכי מי מונע בעדך? מישהו אומר לך לא לחזור? אומר לו, אבא, אני רואה ששכחת מה שהבטחת. טוב שהבאתי את המכתב איתי. הוא מכניס יד לכיס, מוציא את המכתב, פותח אותו. אבא, במכתב הזה כתבת לי, כל ההוצאות שיהיו לי אתה תשלם לי. ואני עשיתי חשבון, כך וכך אלפי שקלים מגיע לי ממך. אני הוצאתי הרבה הוצאות, וגם העסק שהיה סגור. אומר לו, אבא, אני כתבתי דבר כזה? אני לא זוכר. אולי תועיל לפתוח את המכתב ולקרוא מתוכו. הוא חוזר על המשפט. כל ההוצאות שיהיו לך לכבודי, אשלם לך עד סוף פרוטה האחרונה. אומר הבן, הנה כתוב, תשלם. אומר לו, האבא, תשים לב למילה אחת שלא דקדקת בה. כל ההוצאות לכבודי, אתה עשית לכבודך. לו דאגת לכבודי, כך היית מביא את אחיך? בדרך הזו, לבייש אותי בפני כל המכובדים שבאו לידי? כל מה שעשית, עשית לכבודך, לנצל אותי. אני לא חייב לשלם לך מאומה. עזב אותו ויצא. זה המשל, והנמשל כלפינו. אנחנו מאוד אוהבים את השבת, בוודאי. אוכלים ומתענגים, אין עבודה, אין תרדות, בוודאי. יום נאה ומכובד מכל ששת ימי השבוע החולף, שעברו עלינו בכאבי ראש ודאגות וכל מיני שאלות שהתעוררו בביזנס ובכל מיני מקומות. באה השבת, באה המנוחה. השאלה למה היא באה? האם למנוחה באמת שהאדם ידאג לעצמו כמה שיותר לאכול ולשתות? על זה לא אמר הקדוש ברוך הוא לבוא עליי ואני פורע. זה כבר כלול, שייך לתקציב מתשרי התשרי. בזה אדם לא יכול ללכת ולומר, ריבונו של עולם, הבטחת. הקדוש ברוך הוא הבטיח, אם תענגו את השבת שלי, לא את הבטן שלכם. כמה מחשבה צריך אדם להקדיש, איך לכבד, ליקר את השבת, לא איך לנצל את השבת לתועלתו. איך יודעים מי באמת שומר את השבת או לא? פה נראה שיש בתורתנו שני ביטויים. שניהם מצויים בעשרת הדיברות. בפעם הראשונה, עשרת הדיברות כתובים בפרשת יתרו. שם התורה מצווה זכור את יום השבת לקדשו. בפעם השנייה התורה מצווה בפרשת ויתחנן. גם שם יש עשרת הדיברות. הם נקראים דיברות השניות. בדיברות השניות כתוב שמור את יום השבת לקדשו. למה פה נאמר זכור ופה נאמר שמור? אומרים לנו רבותינו, זכור ושמור בדיבור אחד. מה שאין הפה יכול לבטא, ומה שאין האוזן יכולה לשמוע, ישראל שמעו והקדוש ברוך הוא אמר. מה רצה הקדוש ברוך הוא להראות? שהוא מסוגל לעשות דברים שאחרים לא יכולים לעשות? היפלא מהשם דבר? למה באמת הקדוש ברוך הוא אמר זכור ושמור בדיבור אחד? אבל כדי ללמד אותנו, להדריך אותנו, זכור ושמור, אל תקיים את השבת רק בשמור, תקיים אותה גם בזכור. מה זה נקרא שמור? יהודי יכול לקיים את מצוות שמור את יום השבת בדרך הפסיבית ביותר. הוא נכנס לפיג'מה בכניסת שבת,
יוצא מהפיג'מה בצאת השבת, הוא לא עשה שום אבון. הוא שמר את השבת. אבל אוי לה לאותה שבת. איזו שבת מכוערת. כל היום במיטה, כל היום ישן, מעביר את השבת באפס מעשה, בושה וכלימה. אבל הפיקח יודע גם לקיים את הזכור. נכון, שינה בשבת תענוג, אז הוא מוסיף עוד שעה לשינה. כל השבוע הוא ישן 6 שעות, בשבת הוא ישן 7-8 שעות. אבל לא להעביר את כל השבת בשינה. איזה זלזול מחפיר הוא נוהג בקדושת השבת, להעביר אותה בשינה. אותו הדבר, כשאדם יודע לייקר את עצמו, קצת גאווה עצמית, קצת כבוד עצמי. האם אני, חלילה, כבהמה, עובד, אוכל, ישן? האם חלילה, אני כמו כל בעלי החיים, או שאני אדם? אדם משמעותו חושב. אדם משמעותו מדבר. האם אני אדם? במה זה בא לידי ביטוי האדם? אם הוא לומד, אם הוא יודע להשתמש בשכלו. השכל זה לא רק לביזנס. השכל זה לא רק הטקטיקה עם הבריות. גם זה צריך. אבל השכל המנוצל האמיתי הוא בלימוד תורה. מי שיושב ועוסק בתורה בשבת, אחד המרבה ואחד הממעיט, כל אחד כפי יכולותיו, סימן שהוא מבין מהי שבת. לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא בשביל שיעסקו בהם בתורה בלבד. אדם כזה שמבין מהי השבת, בלי שום ספק, הוא יודע את ערך השבת והוא זוכר אותה, הוא מקיים גם את זכור. אבל מי שמאבד את השבת, לא יודע מה הוא מפסיד. החפץ חיים נתן משל מאוד מאוד יפה כדי להבין מהי הדקה בקדושת השבת. מהי שעה בקדושת השבת. נמשיל קודם כל במשל, ואז נבין טוב את ההסבר. יהודי אחד היה מהלך בדרך, טעה במדבר, טעה בדרך. הוא לא יודע את הדרך חזרה, לא יודע איך לחזור לעירו. הולך ומתייגע, הגיע שעת צהריים, הוא כבר מזיע. לפתע הוא רואה ערימה גדולה של זכוכיות נוצצות יפות. והוא זוכר כל פעם שהוא חוזר מדרך רחוקה, כל הילדים מתנפלים עליו, אבא מה הבאת לנו? וגם הפעם אני אתן להם משהו. לקח חופן מהזכוכיות הנוצצות, שם בכיס הימני בבגדו, עוד חופן ביד שמאל, שם בכיס השמאלי, מילא את הכיסים. עוד פעם לקח חופן, מילא עוד הפעם, עד שנעשה לו כבר כבד במעיל, הוא כבר לא יכול, המשיך ללכת. הולך בדרכו ומזיע וכבד לו, עד שהוא כבר ממש מרגיש לא טוב, החליט לרוקן את המשקל של הכיסים. הוציא מהכיסים ושפך החוצה. תוך כדי שהוא מוציא מהכיסים ושופך החוצה, הוא פוגש בבן אדם. או, הלו, הלו, תעצור רגע. תגיד לי איך אני מגיע לעיר פלונית. הוא אומר לו בדרך מאוד פשוטה, מרחק של 2 צעדים מכאן יש כביש ראשי. תפנה לכביש הראשי. ממנו אתה הולך בצד ימין, פונה מיד שמאלה, והנה הגעת לדרך של העיר. האדם הזה אמר ועשה, עלה מיד לכביש, שמע בקולו, הגיע תוך שעה קלה אל ביתו, היה שמח ומאושר, ברוך השם. כשהוא מגיע לביתו, כרגיל, כל הילדים לא מתחשבים בזה שהוא עייף, מזיע, מתנפלים עליו, אבא מה הבאת לנו? והוא נזכר, היה לי זכוכיות בכיס. הוא שם ידיים בכיסים, נשארו לו עוד כמה מהזכוכיות, הוא נותן לילדים, כל ילד מקבל זכוכית אחת, עכשיו כבר נהיה שקט, העולם נרגע מסביבו, הוא נכנס, פשט את המעיל, התכונן להיכנס למיטה לנוח, הוא עייף מאוד. הוא עוד לא הספיק להניח את ראשו על הקרית,
ולפתע דפיקות עזות בדלת. הוא ניגש לפתוח. מה קרה? הוא רואה את השכן, כולו זועם, וילד אחד מילדיו תפוס בידיו בחוזקה. אומר לו האבא, מה קרה? מה הוא עשה? אומר לו, הוא לא עשה כלום, אבל תגיד לי, אתה נתת לו את הזכוכית הזו? את האבן הזו? הסתכל לאבא, אומר לו, אכן כן, נתתי לו שישחק, שירגע. אומר לו, אין לך שכל? האבן היקרה הזו שווה 100,000 דולר, ואתה נותן לילד לשחק בדבר כזה? שמע את זה האדם, ישר התעלף. הוא נבהל השכן, רץ בערב עם מים, הקים אותו, יחיה אותו. אחרי שהוא קם, שואל אותו, למה התעלפת? אמר לו, מה אני אגיד לך? הכיסים שלי היו מלאים מזה. אם הייתי בא עם הכיסים המלאים האלה, כעת הייתי מיליונר. לא הייתי צריך להמשיך ולעבוד לפרנסתי. לא ידעתי את ערכם. הפסדתי את הכיסים המלאים באבנים טובות ומרגליות. זה המשל. והנמשל, אומר החפץ חיים, כל דקה של שבת קודש היא יקרה מפז, יקרה מפנינים. כל דקה בשבת קודש עצומים הדרגות של השכר ששום עין ושכל אנושי לא מסוגלים להכיל את גודל השכר של מי שיושב ולומד תורה ומנצל דקה דקה בקדושת השבת. אשרי חלקו. אני אמחיש את זה קצת. יהודי הולך לבית הכנסת, יש שם שיעור תורה. בן פורת יוסף משתתפים בשיעור 50 איש. ביום חול הוא ישב ושמע שעה שיעור תורה בחברתם של 50 איש. מה השכר שמגיע לו בעולם העליון? 50 שעות. לא רק על השעה שהוא למד, מצרפים את הלימוד שלו ביחד עם כל המשתתפים בשיעור, והמשכורת שלו היא של 50 שעות. בשבת יש לנו נשמה יתרה. היו 50 איש בשיעור. ישבו ולמדו שעה אחת, מגיע להם 100 שעות. ומוסיף רבנו יוסף חיים ואומר, שזה לא רק נשמה יתרה. זה לא רק פי שניים. זה הרבה הרבה יותר. אני לא אגזים ואומר שזה אלפים רבים של שעות כתוצאה מלימוד של שעה אחת בציבור, שעה אחת בחברת הבריות, אשרי חלקו של מי שיודע את מעלת השבת. השבת מאפיינת אותנו להיות כבני אדם. כל השבוע אני נאלץ לרוץ לפרנסתי, לעבודותיי, כדי להרוויח את לחמי ביושר. באה שבת, באה מנוחה. מה אתה עושה בזמן הפנוי? אם לטייל, חס ושלום מעשה שטן, משוט בארץ ומתהלך בה, סימן שהוא מנצל את השבת להנאותיו. לא מגיע לו שום שכר. לא מגיע לו מימון ביניים. לא מגיע לו פריצת מסגרת התקציב. מה שהוקצב לו בתשרי, זה מה שהוא יקבל. אבל אם הוא יודע להאריך את השבת, הוא מעדן את השבת במאכלים מיוחדים, על שולחן השבת נאמרים דברי תורה, שרים שירי שבת, איזו אווירה מרוממת, כמה כל המשפחה יוצאת מלוכדת, כמה המשפחה מרגישה שהיא יוצאת עם מטען רוחני, נותן כוח. מיום ראשון עד יום השישי, לקראת שבת נחשפה נפשי. מיום ראשון עד יום שישי, אני עסוק, אני טרוד, אבל אני יודע, עוד מעט תגיע שבת. לקראת שבת נחשפה נפשי. על יהודי כזה נאמר לבוא עליי ואני פורע. רואים שהוא מייקר את השבת. הוא קונה את המוצרים הטובים ביותר עבור השבת. במשך השבוע הוא חוסך מעט, הוא קונה דברים ברמה פחות טובה, כדי שישאר בידיו כמה פרוטות, שישאר בידיו קצת כסף, כדי לייקר את השבת בדרגה יותר גבוהה. הוא לא מבזבז כל השבוע בלי חשבון, ואז לקראת שבת הוא מתחיל לחשב האם זה בסדר או לא בסדר, האם זה הכמות הנדרשת או לא.
הוא עושה את מה שמוטל עליו. אדם כזה מגיע לו שהשבת תהיה מחוץ למסגרת התקציב, בורא עולם ישפיע עליו שפע גדול, עם הנאה מרובה, יהודי כזה צובר כוח, שבכל ימי השבוע הוא יוכל באמת להיות גיבור חיל. זוהי בעצם ההכנה לשבת. הכנה לשבת, בדורות הקודמים, לא היו להם מקררים, לא היו להם מערכות שמירת המזון, האוכל היה יכול להתקלקל מאוד מהר, היו מקפידים לבשל אחר הצהריים, כדי שעד מחר בבוקר האוכל לא יתקלקל. בימינו יש ברוך השם מערכת קירור נפלאה, יש מערכת חימום קבועה, יש פלטה לשבת, יש מקררים משוכללים, נו פרוסט ודומיהם. זאת אומרת שיש לנו אפשרות הרבה יותר קלה ונוחה, לא לעבוד קשה, ועד רבה להקדים את המאכלים לשבת, אם אפשר אפילו מהבוקר השכם. אישה שאינה עובדת, היא פנויה בבוקר, מאוד רצוי שמיד בבוקר היא קמה בשעה 7, מיד הדברים הראשונים שהיא מתעסקת בהם, אלו ההכנות לשבת. אם צריך לקנות, לא משאירים את הקניות לרגע האחרון. קונים יום קודם, יומיים קודם, ובוחרים דברים מיוחדים לכבוד שבת. חתיכת בשר ראויה, חתיכת דג מובחר, כמובן עם כשרות נצרכת, כמובן דגים ללא תולעים, כל דבר ודבר כפי מה שנדרש מאיתנו, לייקר את השבת, לא לייקר ולאכול דברים מכל הבא ליד, דברים מובחרים, את זה הוא עושה סוף מעשה במחשבה תחילה, כמו שפתחנו ואמרנו, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו. מערב שבת לשבת. התורח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? אין לו הרי מה לאכול. כמה מחשבה צריך אדם להקדיש, כדי שבאמת יישאר לו כסף מספיק, לבזבז לכבודה של שבת, יחסוך במשך השבוע כדי שיהיה לו, ומי שברוך השם הקדוש ברוך הוא חנן אותו, יש לו פרנסה בשפע, והוא יכול ברוך השם לשמור על רמת חיים גבוהה, לשבת יבחר דברים מיוחדים, לשבת יבחר דברים שאינם בשגרה שאוכלים מהם כל השבוע, הוא עושה סלטים מיוחדים, הוא עושה תבשיל מיוחד. פעם זה יכול להיות ממולאים כאלה, פעם זה יכול להיות בשר מסוג כזה, כל פעם הוא מייחד את השבת. אלו הם ההכנות לשבת. ההכנה לשבת היא כבר מחברת את החול עם השבת. ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. אם הוא גמר ביום השביעי, אז הוא לא שבת בשבת. אם הוא שבת בשבת, אז הוא גמר את העבודה ביום שישי. מה זה ויחל אלוהים ביום השביעי? האמת היא שהקדוש ברוך הוא גמר, סיים את המלאכה ביום שישי. אבל המלאכה האחרונה הייתה לכבודה של השבת. הוא יצר את השבת. וזה נקרא ויחל אלוהים ביום השביעי, אפילו שזה נעשה ביום שישי, זה גם מה שמוטל עלינו. נכין את ההכנות לשבת, ובזה נייקר את השבת כפי שראוי לה לשבת, שבת קודש, מתנה המיוחדת לעם ישראל בלבד. שלום לכם המאזינים, ועוד נשתמע ונתראה.